לפני 6 שנים. בעיר יבנה זה היה, כן. הלכתי עם אשתי, אמרה לי, תקשיב, אני רוצה שתבוא איתי, אני רוצה לקנות בגדים. אמרתי לה, איפה? היא אומרת לי, יש איזה מעצבת אחת בעיר יבנה, קוראים לה שירלי אוסדון. אמרתי לה, בואי ניסע בבקשה. נסעתי איתה. אנחנו מגיעים לשם, במדרגות, אני רואה כל מיני תמונות, חצי צנועות, חצי לא צנועות. אמרתי לה, את בטוחה שהגענו למקום הנכון? היא אומרת לי, כן, זה פה, יש פה שלט. אתה לא רואה? שיר לי אוסדון. אמרתי לה, אני רואה? טוב, היא נכנסת, לא נעים שם להיכנס, אז אני, חוץ מכבודכם, אני מחכה בספה של המשלמים. זה מחוץ למקום. יש את הספה הזאת, איפה שכל הגברים המשלמים. הם יושבים שם. באתי, היה שם גם עוד אחד איתי, גם הוא משלם, הוא מחכה לשלם גם. השתבח שם הולד. שנשלם רק לבגדים צנועים. השתבח שם. והוא יושב שם והוא מחכה איתי. פתחה בינינו שיחה, דיברנו קצת על קצת על התורה, קצת על זה, קצת על כל מיני דברים. השתבח שם. ואז אחרי איזה 40 דקות אשתי קוראת לי לשלם. אני נכנס. אני רואה את המעצבת. אני שואל אותה, סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה? היא אומרת לי, מה? אמרתי לה, תראי, אני בדרכי לכאן, בעלייה, אני ראיתי שם תמונות, גם צנועות, גם לא צנועות. את יכולה רגע, זה בסדר אם אני אשאל? את יכולה רגע להסביר לי מה היה פה? היא אומרת לי, אני אסביר לך. אומרת לי, לפני כמה שנים, הייתי מוכרת פה סמלות ערב. 60 סנטימטר בד, הייתי מוכרת בין 400 ל-600 שקל. היה לי פה סמלות ערב, הייתי משווקת לכל החנויות בארץ. אמרתי לה, ואיך פתאום אני רואה שהכל השתנה פה לבן פורת יוסף, אני שמח מאוד. הכל מפוצץ סמלות צנועות, הכל. אמרתי לה, איך זה השתנה? אומרת לי, תראה, לפני לא מעט זמן, אח שלי, זה היה התופר של כל הבגדים פה. יום אחד הוא חלה בדלקת פרקים, ולא, היא אומרת לי, ולא מתים מזה רבנו, מדלקת פרקים לא מתים. הוא נכנס לבית חולים, בבית חולים הוא נדבק באיזה חיידק, תוך חודשיים הוא נפטר. היה לי צער מאוד גדול מזה, לא ידעתי מה לעשות. אבל המשכתי את המפעל שלו, במשך שנתיים. ואחרי שנתיים, הוא בא לי בחלום. תראו מה זה, מסר מהעולם הבא. היא אומרת לו, יצחק, בחלום, היא מספרת לי. מה זה, מה אתה עושה פה? חבק, מה אתה עושה פה? אמר לה, שיר לי. אני חייב להגיד לך משהו. תתחיל למכור רק בגדים צנועים. אני מבקש ממך. רק בגדים צנועים. שמעת? מה אבל? היא לא הספיקה להגיד, היא התעוררה. אתם יודעים מה זה? איזה זכות זאת לקבל מסר מהעולם הבא? היא אומרת לי, זה בכלל לא היה במחשבה שלי. בכלל אני לא חשבתי על זה. פתאום הוא בא לי בחלום. אומרת לי, רבנו, קמתי. סחורה של בין 800 אלף שקל למיליון שקל. מכרתי את כל הבדים, אתה לא תאמין בכמה, ב-30 אלף שקל. לאיזה ערבי. רק את הבדים, 30 אלף שקל. כל הסחורה. יש לי עוד אח שהוא שותף איתי. מה זה, פה, שם, התעורר בינינו גם איזה ויכוח קטן. אבל אני עושה מה שאחי אמר לי. אני לא מחתיה יותר את בנות ישראל. אני מלבישה אותם רק בבגדים צנועים. וזה מה שהוא אמר לי בחלום. ומאז רבנו, על בגד, אני מפסידה כסף. מה שהייתי פעם מרוויחה פי 5. היום אני רק רוצה להחזיר. ואני שמחה, היא אומרת לי.
שהבנות שהיו באות ומתלבשות פה בפריצות, באות ומתלבשות פה היום בקדושה ובתארה. אתה יודע כמה כאלה התלהבו? יש כאלה גם כמה שעזבו אותי, אבל יש כאלה שהפכו את כל המלתחה שלהם. משירלי אוסדון שמלבישה בבגדים לא צנועים, עכשיו שירלי מלבישה בבגדים רק צנועים. היא התחילה לבכות. והלכה לתוך המשרד ואמרה לי, אני מצטערת, אני בהיריון, זה ההורמונים שלי. אני מתרגשת שאני מדברת על אחי. כי הוא הביא לי דרך חדשה, לא להחטיא את בנות ישראל. צניעות של עם ישראל. אומר שלמה המלך, עוז והדר לבושה. למה היא לבושה? כי היא תשחק ליום אחרון. ביום האחרון היא תצחק על כולם. שיתלבשו בחוסר צניעות בשביל לייקים. שיתלבשו כאילו היא הולכת למכון כושר והיא לא הולכת. היא רק מעלה תמונה כאילו היא הולכת. עליהם היא תצחק. מי שמה? מי שהתלבשה בעוז. הייתה לבושה, כי זה לא בושה. זה לא בושה. להיות שונה מכולם זה לא בושה, זה זכות גדולה.